שמלה שאני מדמיינת על שלקה. אני מדמיינת שמלת שיפון ארוכה וצמודה יחסית, כאילו לא ממש ארוך, אסימטרי, עם וולן בסוף וגם קצת וולנים בפנים, הכל מבד שיפון, וגם כפלים. פה יהיה פרח, גם משיפון, מאותו צבע, בעצם שרוול ארוך, צמוד. עכשיו בצד השני שרוול קטן, גם מאותו בד הכל. נעליים צבע ורוד גם, עקב קטן. איפור, משהו כזה מקסי כזה. שיער עם תנועה, בא לי שכזה יהיה מעניין. תכשיטים, מדמיינת צמיד זהב עם יהלום, טבעות ושרשרת עדינה יחסית, והגילים מיהלומים. וזהו.